ארוך שיצא בסוף השבוע האחרון עם החברות שלה לחגוג את מסיבת הרווקות שלה. אבל אז הגיע הטלפון מקצינת הקישור שהודיע, יש מבצע ברצועת מוקפצת למילואים. מתוך מסיבת הרווקות היא השאירה את החברות, רצה לבסיס שלה, משם היא מדברת איתנו גם הבוקר. היי מתן. בוקר טוב, ניב. מה שלומך? מצוין, תודה, מה שלומכם? אנחנו מצוין. איך היה? מה היה? כאילו, מתחילה מסיבת רווקות, איפה כן. חוגגים? מה עושים? אז באמת אני ככה חגגתי מסיבת רווקות מיום חמישי בערב. היה כמה ימים מתוחים לפני, אז כן הרגשנו שמשהו אולי עומד לקרות, אבל המשכנו בחיים כרגיל. אז באמת ככה חגגתי מסיבת רווקות בחמישי בערב, עד שישי בבוקר. כבר בשישי בבוקר הבנו שהמצב קצת יותר מתחמם, וכן הערכנו לזה שגם יש לי חברות קצינות, חברות קצינות מילואים בפיקוד העורף, אז כולנו ככה נערכנו לזה. וזהו, באמת הבנו שעומד להתחיל המבצע. מה זה נערכתם לזה? מה הלכתם לעצמת רווקות עם מדים? לא, יש נערכנו, ויש התחילה מסיבת רווקות, שוטים, שוטים, שוטים. שוטות, שוטות, שוטות. שוטות, שוטות, שוטות. תודה, מגיע הטלפון. מתן אגב היא בטלפונים הראשונים שיוצאים בערך. כן, אז באמת, גם אני משרתת עם נטלי. איך נטלי? זה היה במצב. רגע, שנייה, תכף נחזור, טוב. לא משנה מסיבת רווקות שלך. תחשבי בינתיים קצת על ג'וס לנטלי. ג'וס לנטלי? כן, תחשבי, לסוף הרעיון, כן. כן, אז אצלנו זה בגדול בהודעה בואו, אז היה בואו ובאנו. אז לא רק אני, כי יש פה המון אנשים שעובדים בעיקר בתחומי התקשורת, וככה כולנו קפצנו, אז נפגשנו, כמו כזה משפחה נוספת, אז קפצנו ונפגשנו כאילו... אבל מה אומרים לחברות שנשארות שם? אמרתי לך, רוב החברות שלי היו שם קצינות, או בפיקוד העורף או במקומות אחרים, וגם אם לא מכירות אותי ואת החיים, אני המון במילואים, זה לא משהו כזה מפתיע. לא, אבל מה, באמצע הסיבה אמרת, חברות, קיבלתי הקפצה, לבשת מדים ויצאת כאילו השארת את המסיבה עם הבלונים ו... לא הייתי עם מדים, לא הייתי עם מדים, עברתי, לקחתי מדים, ובאמת נסענו ככה לבסיס. אז הם נשארו לחגור מסיבת רווקות רק בלי הרווקה הראשית. לא, נגמרה המסיבה. זהו. זה טעם טוב. נגמרה המסיבה בטעם טוב. לקחתם קישים לדרך? מה לבי, של אימא. מה לבי. מה אומר החתן, מתן? מה יש לו להגיד? להיות גאה בך. הוא יודע אם הוא מתחתן. תומך מהצד. הוא יודע אם הוא מתחתן. נכון, נכון. נכון. לגמרי. יפה. איך עבר המבצע אצלכם שם? בפיקוד העורף? האמת שאצלנו מאוד מאוד אינטנסיבי. אני נמצאת במערך ההסברה של פיקוד העורף. זה ככה מערך שהמהות שלו זה באמת הצלת חיים, ואנחנו נותנים את המידע ואת ההנחיות לציבור. אז ככה ירון שלנו היה אצלכם רוב השבת. נכון. ירון שלנו. עבר מתוח. שרון שלנו. כן, לא, אהבתי את גם... בוא נגיד את האמת, גם את מכירה קצת פה את חדשות הבוקר, אם כבר גילוי נאור. טיפה. מכירה קצת. נכון. רוצה לספר? טיפה. כן, אני עבדתי איתכם ברצועת הבוקר. נכון. במשך תקופה, כמנהלת הפקה. אז מטורף לראות אותי גם מהצד הזה וגם מהצד הזה, אז כמובן שככה דיברו איתי מהמערכת... אני לא אגיד נקראתי הדגל, כי זה קרה בשישי, אבל באתי... זה מוטיב חוזר נראה לי, צריך להיקרא לדגל. רגע, השאלה כמעט הכי חשובה היא שנייה רק לשאלה לנטלי, אבל השאלה השנייה הכי חשובה, המסיבה הזאת תושלם או שכאילו ויתרת עליה והדבר הבא כבר יהיה החתונה עצמה? יש כל מיני אירועים בדרך. אני מבחינתי, ברגע שאנחנו ככה ברגיעה סופית, אנחנו נחגוג את כל השבועיים עד החתונה. הלחץ באמת היה מה הולך להיות עם החתונה. אבל עכשיו אני רואה שתפתחו, יהיה בסדר, ואנחנו... בדיוק מה שרציתי לומר. לרגיעה. שהעיקר שאת בדרך לחתונה... לא למשור זמן, לתת לה לנו... היא מנסה קצת להרים לך, כדי שלא תתני לנו קצת ג'וס עליה. עכשיו ברצינות אני רוצה להגיד, שאנחנו פתחנו בזה עם ירון וסוגרים בזה עם מתן, זה הדבר של מערך המילואים, שעוזב את הכל באותה שנייה, המרפאה, מסיבת נכון. הרווקות, ובא לתת את הכי טוב שלו לעם ישראל. ככה צריך. ובאמצעות מתן אנחנו צריכים להגיד לאנשים האלה תודה. עכשיו מילה על נטלי? כן. טוב. שחרר. אמרתי כל מה שאפשר כדי למצות את השניות. כשאת רואה את השניות, אבל טוב. מתן, אז יש לי תחושה שלא נקבל מרק ג'וס על נטלי, אז אני אשחרר אותך מה... אני אשחרר אותך מהעול הזה. נטלי, לא. על נטלי, אני כן. ואנחנו מחכים לה אצלנו. אוקיי, סבבה. מתן, מצדיעים לך, סרן מתן, תודה רבה. תודה רבה. להתראות. תודה רבה, אני. מיד אחרינו פעלו...